איש או לפתוח את זה? בסדר? וזה משהו רגע מאוד מאוד בעיניי חשוב. גם להגיד וגם לשאול. אתמול היה נחוץ. בסדר. אז היום מי שצריך, אז אנחנו נשאר. אז קצת על אתמול, ועוד פעם, כאילו צחוק או לא צחוק, אנשים ירצו או לא ירצו להישאר אני רגע, אבל ממש רגע, כי אנחנו אולי גם נעשה את זה בסכום. רוצה להזכיר לכם.